אני מודה שהתרגשתי מאוד, אבל הקטע האחרון פשוט חיסלת אותי. אנחנו נספר שהבן של קובי הוא די-ג'יי בינלאומי, שקוראים לו אייס ונטורה. זה שמו, נכון? פעם היו אומרים, הבן של קובי אושרת, היו אומרים אבא של יוני אייס ונטורה. אז לפני שאנחנו נמשיך את הדבר שלנו, אני רוצה שנעשה פה את הטקס שאנחנו רגילים לעשות כאן בהבימה, בתיאטרון הלאומי, ואני מתכבד להזמין את מנכ"ל הבימה, נועם סמל. מוכרח לתת גילוי נאות שקובי הוא באמת חבר, וכמובן עדה, וקובי שנולד תחת השם ונטורה, למשפחה שבאה מסלוניקי ועלתה לישראל, לארץ ישראל, הוא באמת לא רק מלחין ולא רק מנצח ולא רק מאבד, הוא באמת גיבור תרבות ישראלי. הבימה, התיאטרון הלאומי, התחלנו לפני מספר חודשים בתוך הקורונה, לפני הקורונה, במחווה לגדולי התרבות וגיבורי התרבות, אפרים קישון וחיים טופול ואבי נשר ודן אלמגור ודובי זלצר, ועכשיו הגיע תורו של קובי אושרת, וכתוב... הצעיר בחבורה. הוא בן 78. עוד חודש. גיבור תרבות של התיאטרון הלאומי הבימה, מוענק בזאת למלחין, המאבד והמנצח קובי אושרת, על תרומתו הייחודית להשארת פס הקול המוזיקלי של ישראל. יצירותיו הרבות, ובראשן הללויה, העניקו למדינה נכסי צון ברזל, שימשיכו ויהדהדו בארץ ובעולם לתמיד.